הנה נקודה שתקל לכם על כאבים בלסת, נעילת לסתות, קושי לפתוח את הפה, מתח באזור הזה של שרירי הלסת, מפרק הלסת וכאבים בראש כתוצאה מהלסת. אפשר לעשות את הנקודה בצד שכואב, ואפשר בשני הצדים אם יש לכם כאבים בשתי הלסתות. אז אנחנו מוצאים את הנקודה כך, אני הולך ממש לזווית הלסת שלי, מוצא אותה עם האצבע את הזווית של הלסת, ומהזווית אני נכנס פנימה לתוך השריר, משהו כמו סנטימטר בערך, מוצא פה את הנקודה הכי רגישה בשריר המסתר, ואותה מעשה אני לוחץ עם האצבע פנימה, ומעשה 2-3 דקות, 3 סטים, ואפשר לחזור על זה יותר מפעם אחת אם צריך במהלך היום. ספרו לי בתגובות אם הצלחתם למצוא את הנקודה ואם היא עוזרת לכם לכאבים בלסת. לא לשכוח לעשות לייק ולהוסיף עוקב.